סלבסקי, החבר שלי היקר, איי, נכבה האור, אבל לא משנה. אני רוצה להראות לך, תסתכל את הדג הזה. הדג הזה היה כולו מנוקד. אתה שם לב? מהזנב כלפי הראש מתחיל הניקוד להיעלם. שים לב את השאריות. עכשיו, הגוף שלו יהיה כולו כחול, הסנפירים למטה ולמעלה יהיו אדומים, הפרצוף יהיה מצויר, אבל הגוף יהיה חלק, לא יהיו בו נקודות. תסתכל, תראה. זה בגיל שמתחילים להתבגר. הנה, עוד דג אחד מנוקד, מהזנב מתחיל להיות לו נקי. מהזנב, מהקטע זה עובר ככה לראש, אני כבר מנוסה עם הדגים האלה. עכשיו, זה יישאר, הפרצוף המצויר יישאר, וכל הגוף יהיה כחול יפה עם פסי סטרס מוסווים ובלתי נראים. אתה רואה איך זה מתחיל מהזנב? תסתכל. תראה את הניקיון של הגוף? פה, תראה, מתחיל להיות נקי. זה יימשך לכל רוחב הגוף, בסוף תראה שזה בלו סקורפיון אורגינל, הנה. כולם יעלם להם הנקודות. גם זה, אתה רואה אותו? גם זה יעלם לו הנקודות. זה נקרא בלו סקורפיון, אין מה לעשות. זה המופע, ככה זה. יאללה.